לפני שאנחנו ממשיכים איתך, כי זו שאלה שתמיד חוזרת על עצמך. לא, לא, יש פה עניין. אני לא אמשיך לך, שנייה, אני רגע רוצה לסיים איתו. רגע, חברים. רגע, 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 תעצור, תקשור, רגע. לא הסברתי, לא הבנת. אולי זה שאתה לא שמעת. מהחוויה שלי לא שמעתי שהסברת את זה. לא, יכול להיות שגם לא הסברתי. רק תגיד, אני לא הבנתי, כי זה אתה יודע. אם לא הסברת, אני לא יודע אם הסברתי לו. לא, לא שמעתי שהסברת. יש פה זה. שנגעת בנקודה הזו. בסדר, בסדר. יש פה זה. צריך לדייק, זאת פעם. יש פה זה. לא, לא הסברתי. אולי אני לא יודע שאתה. אה, סליחה. רגע, אנחנו איתו. מה אתה משפט? גם אני אדבר את המשפט. בסדר, זה מה שרציתי להגיד לך. כן, דבר. איך קורה מצב כזה, יום אחד אני מרגיש מלא, וכאן למחרת הבוקר, כאילו, אתה הנחת, נכון, שאני הבנתי מה שאתה הסברת, זה שבעצם, למה אני מרגיש חסר? בגלל שאני חושב, כן? כי אני חושב שזה חסר, ולכן אני מרגיש חסר. אבל אם, איך קורה יום אחד... בוא נראה מה אתה מניח, כן, עכשיו תגיד כמו שאתה מניח. כן, איך שאני הבנתי. אז עכשיו, איך יום אחד... לא, אבל עכשיו, אבל עכשיו, ועכשיו כשאתה מתחיל את השאלה, עכשיו אתה מתחיל את השאלה, נכון? אז תשים לב שמה שאתה אומר עכשיו זה הנחה. אתה מניח שמה שאתה אומר עכשיו נכון, אז יש לך שאלה. מה אתה מניח, מה עכשיו אתה מניח? בחוויה שלי זה שיש מצב שיום אחד אני מרגיש מלא, מחרת אני קם בבוקר, לא קרה שום דבר במחשבה שלי, שום דבר שום תפיסה במחשבה שלי, ומרגיש חסר. אני אסביר את השאלה שלך, שנראה שהבנתי אותך. שתגיד לי ברחוק, הכי רחוק. תסתכל, אתה שואל שאלה כזאת. אני אמרתי שהרצון נובע בעצם זה שיש לך תודעה שאומר המבדילה בין שניהם. ולכן תמיד אתה חווה חיסרון. ואתה שואל שאלה, אתה אומר שבחוויה האישית שלך אתה חווה שיש לפעמים שיש לך חיסרון, ויש לפעמים שאין לך חיסרון, ולמרות שבשניהם אתה בשכל, אתה אומר, איך אתה אומר לי שהשכל מחייב את זה שאני אחווה חיסרון? הרי שאני בשכל ולא חווה חיסרון. נכון, זה מה ששאלת? זה מה ששאלת? אמרת, יש ימים שככה, ויש ימים שככה, נכון? אבל פה שאלה, רק היפוך. אבל, זאת הנחה לא נכונה. כי אם אתה תתבונן פנימה, אין אפילו יום אחד או רגע אחד שאתה לא חווה בו חיסרון, זה פשוט לא נכון. אתה אולי מחליף את הצורות של החיסרון, אפילו שממש טוב לך, זה בגלל שאתה חווה חיסרון שאתה רוצה את ההיפוך. אפילו שאתה אומר, איזה יום טוב היה לי היום, זה בעצם בגלל שאתה ממש חסר לך להרגיש יום טוב, אחרת לא הייתה כל כך נהנה ממנו. תבין, אפילו שאתה בטוח שאין לך חיסרון, אתה מרגיש מילוי, זה בגלל שיש לך חיסרון, לכן אתה מרגיש מילוי. מה שאני בעצם טוען, שתמיד יש לך חיסרון. עכשיו, אתה הנחת הנחה. ולכן כשהתחלת את השאלה, אמרת לך, שים לב שעכשיו אתה מתחיל להניח הנחה. אבל אם יש לו תמיד... רגע, אבל אם יש לך תמיד... אתה הבנת? לא, אני פתאום צרם לי משהו. שאמרת תמיד, אז אם יש לו תמיד חיסרון, אז תמיד אין לו חיסרון. אני שמח בשבילך, מקסים לב. כן, אתה בקיצור, לא, אז מה זה אומר? שאתה בעיניך אין שאלה, נכון? אז איפה, אז תתרכז בכלום, עכשיו אני איתו. אם אני איתה לא ככה, זאת שאלה, מה אתה רוצה? אז מה אתה אומר? אז אתה אומר ש... לא, אני אסלתי לך מהושה, אתה שמעתי את הצורים. אתה מבחינתך הגעת למשכנה שאין שאלה? יש. יש, יפה, עכשיו אנחנו איתו. כן, מה השאלה? לא, אני חושב, אני רוצה לומר, אז בואו מכיר. רגע, קודם כל את השאלה שלך, הבנתי, נכון? כי שם אתה עוד היססת. אני חושב שאני הבנתי משהו. תעצור, תסביר את השאלה. קודם כל, מה הבנת אותי? בוא נתחיל למה הבנת אותי, אחר כך מה שאלת, מה הבנת אותי? מה שאתה אומר, גם כשאני מרגיש מלא, אני מרגיש חסרון, רק שאני לא יודע שאני מרגיש חסרון, משהו כזה. לא יצויר שזה נכון, זה ענה לך על השאלה שלך? לא, אני לא יודע... מה הייתה השאלה שלך מלכתחילה? מה שאלת בכלל? אתה שאלת שאלה מאוד ספציפית. אני טענתי שקיומו של הרצון נובע מכך שאתה מבדיל בין יש להם. זה הובן מה שהטיעון שלי? לא, לא, אני רק בנקודה הזאת. כטיעון? זה נוגע במחשבה, כי אחרי זה... לא יודע מה. אני טוען, בוא נתחיל מההתחלה. למה אתה רוצה? כי אתה חושב שמשהו חסר. ולמה אתה חושב שמשהו חסר? כי תמיד משהו חסר. מה זה למה? כי תראה לי מה לא חסר. מה זה למה? אני חושב שחסר. אבל מה שהוא אומר... והוא טוען שהוא לא חווה את זה, הוא אומר שהוא חווה. הוא מהשמחשבה שלו לא השתנתה. זה מה שהוא אומר. ואני אומר לו שאין דבר כזה להרגיש מילוי. נכון. אבל המחשבה שלו מחויבת להשתנות. אני רוצה להתרכז איתו עכשיו. אתה, מה הבנת? מה אנחנו מחפשים? אתה זוכר מה שאלת אותי בהתחלה? אני אתמול כאלה. אתה שאלת אותי מה עושים כשמגיעים למצב שבו אתה עדיין רוצה משהו ואתה לא יודע מה, נכון? אז עניתי לך שאלה. הכל שאותי ריקה.
את זה ידעתי אתמול, לא יודע היום. אתמול לא חוויתי שיהיה לקה, היום אני חווה שיהיה לקה. תשובה. זה לא משנה אם חווית שירקה. אתה אומר, אתמול לא חווית שירקה. אבל הפריע לי שירקה, והיום הפריע לי שירקה. נכון, אבל אתמול הפריע לך משהו אחר. אתה יכול לשאול שאלה אחרת? לא, אתמול לא הפריע לך שום דבר. אתמול חשבת שהיא מלאה? לא, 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 לא. לא, לא, תקשיב. אתה שואל שאלה אחרת. אתה שואל, מה גורם לכך שיום אחד אני אחשוב שזה חסר, ויום אחד ברגע הבא אני אחשוב שהוא חסר? זאת שאלה חכמה. אבל אנחנו עכשיו שואלים שזה בעצם לשאול למה יש שינויים בעולם. ואנחנו עכשיו שואלים שאנחנו מנסים להבין משהו אחר. גם כשאתה לא רואה, אתה אומר, אני יודע שהכוס ריקה, יום אחד זה מפריע לי, יום אחד זה לא מפריע לי. אפילו באותו יום פעם אחת זה מפריע לי 30% פעם 20. נכון? אבל תמיד, אבל גם אם זה לא מפריע לך בכלל, אז משהו אחר מפריע לך באותו רגע. אין מצב ששום דבר לא מפריע לך. ואני חילדתי לך שאפילו כשאתה שמח, זה רק בגלל שמשהו מפריע לך, כי אחרת לא היית יכול לשמוח. למה אתה שמח? כי התמלא לך רצון, נכון? זאת אומרת שאתה כרגע חווה רצון. אם היית שוכח שרצית, היית יכול להיות שמח. כשאתה לא רגיש חיסרון, אני שמח. כשאתה לא רגיש חיסרון, כי אתה חווה את מילוי החיסרון. אבל אם היית שוכח... כשהייתי רצון ופיליתי אותו. תקשיב, תקשיב, כשאתה לא חווה חיסרון... כשאתה לא חווה חיסרון, אתה לא שמח. כשאתה לא חווה חיסרון בכלל, אתה לא שמח ולא עצוב. כשאתה חווה חיסרון ואתה חווה אותו מתמלא, אז אתה שמח. תתרכז, תתרכז. אם אתה רעב, אם אתה רעב, תתרכז. אם אתה רעב, אם אתה רעב, שנייה, שנייה, אני רוצה לחדד. אם אתה רעב, אני מביא לך אוכל, זה משמח לך. אבל אם אתה שוכח שהיית רעב, זה לא משמח אותך. אז אני לא לך על זה. כן. אז אני אומר שלא בגלל זה, אני אומר שאני זוכר, בוא, עכשיו אני זוכר שאתמול הייתי רעב, ועכשיו אני לא רעב, לכן אני שמח, אני לא חסר. לא בגלל ש... אבל עדיין אתה בטוח. עכשיו אני מילאתי את הרעב, אלא יזכו לי שכל הייתי רעב, עכשיו אני לא רעב, וזה מה שעשינו, שאני לא רעב עכשיו. תקשיב, אי אפשר, אי אפשר. לא שאני מילאתי את החיסרון. רגע, הבנו, לא משנה, תקשיב. לא, אין חיסרון. בסדר, בסדר, רגע, רגע. יש לך ידיעה של חיסרון. זיכרון, זיכרון של חיסרון. אבל לא היית יכול להשוות. תקשיב, תקשיב. אבל לא מילוי, זה לא מילוי. הבנו, הבנו, זה לא משנה. בחוויה שלך, בחוויה, אתה חייב לדעת מה זה רעב כדי להיות שמח מזה שהביאו לך אוכל. אחרת לא היית יכול לשמוח ממנו, נכון? אתה זוכר שלפני 30 שנה היית רעב, בסדר? אבל אתה עדיין חייב לחוות בדמיון אפילו מה זה רעב, כי אחרת איך תשמח מזה שיש לך אוכל. זה שלא רואה, לא אכפת לי מה. אם אתה שמח במשהו, זה אומר שאתה חושב שאתה רוצה אותו. אם אתה חושב שאתה רוצה אותו, זה אומר שאתה חושב שהוא חסר. הוא שמח מזה שאלה חושב שאתה רעב. יש לי אוכל למלות את הרעב. חברים, בבקשה. לא שיש לי אוכל היום למלות את הרעב. היום קמתי הבוקר ואני לא רואה. ואני שמח שיש לי אוכל. אני שמח שאין לי את החיסרון. לא שיש לי אוכל למלות אם אני רוצה. תעצור, לא משנה. אתה שמח שאין לך את זה אומר שהיית חסר את, את זה שיהיה לך מילוי חיסרון. זאת אומרת, אתה שלשום אמרת, רע לי מזה שאין לי איך למלא את החיסרון. כאילו, מה הדבר שבסוף אתה שמח שלנו? מה הדבר? זה מה שאמר, לא משנה. אתה לא שמח מאוכל בכלל, אתה שמח מכך שאין לך חיסרון. זאת אומרת, שחסר, היה קודם חסר לך את זה שלא לך מילוי לחיסרון. זאת אומרת, משהו היה חסר לך את ההיפוך של מה ששמחת ממנו. ומה שמחת בסוף? ומה שמחת בסוף? בסוף שמחת ממשהו? ממשהו, לא משנה מה, ממשהו? לא ממשהו, מזה שאין לך רצון. לא משנה, אתה... משהו, בסוף זה מה? זה החיסרון. זה החיסרון. אתה בסוף תגיד, לא, אני לא שמח מזה שאני שבע, אני שמח מזה שאני לא צריך להגיע למצב שאני רעב. זה החיסרון. אז זאת אומרת שהיה חסר לך היכולת לדעת שלא תהיה רעב. המחשבה של הרעב. מה חסר? עכשיו שקמתי לא רואה וחסר לי משהו. תקשיב, תקשיב. בוא נעבור נושא אחר, תסתכל. לא משנה מה זה. בסוף, כשאתה רואה שולחן, ואתה אומר זה שולחן, אתה מסוגל להבין מה זה שולחן, רק בגלל שאתה מבין מה זה לא שולחן. אם לא היית יכול להגיד, זה חסר את הפיל, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, לא היית מבין מה זה שולחן, נכון? זאת אומרת שכדי להבין משהו, אתה צריך להבין מה הוא חסר. כדי להבין אני, אתה צריך להבין מה לא אני. אם לא היית מסוגל להגיד מה לא אתה, לא היית מסוגל להגיד מה אתה. נכון? יפה, זאת אומרת שמוכרח שתחווה חיסרון. זה אתה מבין? זה ברור לך? בגלל אותו דבר עם אושר. אני הלכתי לשורש של זה. לא, זה לא, אני אכנס לזה. לא, אתה מבין חיסרון? כשאתה אומר אני,
זה אומר שאתה חובש, יש משהו שאתה לא. אם לא היית חובש, אם לא היית חובש, אתה חסר שום דבר, לא היית חובש את הקיים. זה לא חיסרון, אם אני זה לא אתה, אם אני חובש, אני זה לא אתה. מה זה נקרא? מה זה נקרא? אני לא אתה, אני חסר אותך. השלם, אני חסר את הלא אני. מה זה חיסרון? מה זה חיסרון? זה רק החלפת מילים, מה זה חיסרון? לא משהו. אם אתה לא ירוק, אז אתה חסר את הצבע הירוק. הבנת? יש הבדלה. עכשיו רגע, עכשיו בן אדם, אז הבנת את זה? אתה מבין שכל דבר שאתה אומר חלון, אתה בעצם חווה, זה לא ארון. לא משנה מה. זאת אומרת, אני, אתה חווה מה שאתה לא. כשאתה אומר אני גבוה, אתה בעצם חווה את כל מה שלא אתה מעל ומתחת. כשאתה אומר אני גר פה, אתה בעצם חווה את איפה שאתה לא גר. ואני מתגעגע לי בשימוץ, זה מה שאתה אומר. אתה רוצה להיפטר מהמחשבה הזאת שיש לנו שאתה לא. אתה רוצה להגיע למצב שכשתראה שולחן לא תדע מה זה. כי לא תבין מה הוא לא. למה אתה מתגעגע לזה? למה לא... למה אולי זה יותר טוב? למה אתה מתגעגע לזה? רגע, אוקיי. ולמה אתה מתגעגע לזה? כן. ולמה אתה מתגעגע לזה? כי אתה חושב שאתה לא שם. מה מספר? אני אומר לך, מה? אתה אומר שאני חווה... אתה שאלת... חווה נפרדות. אני חווה חיסרון, ואני לא רוצה להרגיש את החיסרון הזה. נכון, אתה לא רוצה להרגיש שום חיסרון. אני רוצה להרגיש מה? שום חיסרון. שום חיסרון, שזה אומר מה? שזה אומר להרגיש שום דבר. אבל לא משנה עכשיו. תקשיב, אנחנו לא אכפת לי, תקשיב. לא, אני לא אמרתי לך להאמין, אני לא רוצה להיכנס עכשיו למה זה הדבר הזה, אני רק רוצה להיכנס לדבר שבלעדיו לא יכול להיות לך תחושת חיסרון. אם לא היית מסוגל לומר מה זה לא, לא היית יכול לחוות חיסרון, זה נכון? זה הכי גיוני בעולם, זאת אומרת. זה הגיוני לך. בטח שזה הגיוני. הוא לא חכם כמוך, הוא צריך עוד 3 דקות לחשוב. אבל הוא צריך עוד 3 דקות לחשוב על הנושא. עוד 3 דקות, הוא יגיד לך, וואלה, הכי גיוני בעולם. בסדר? הוא יש לו הצעה מאוחרת. מה אתה מבין? אתה מבין שהגדרת הדבר היא בעצם חוויה של חיסרון? תבין את זה? אתה מבין שזה חיסרון מתמיד? טוב, בוא נתקדם בסיפור. עכשיו, ואז בן אדם אומר, מה אני באמת רוצה? אז אוקיי, מה אני באמת רוצה? לא יודע. אני יודע שאני רוצה להיפטר מהחיסרון. כי אתה אמרת שאתה יודע שאתה רוצה משהו ואתה לא יודע מה. אתה יודע מה אתה רוצה? אתה רוצה לא לרצות. אתה כאילו רוצה להיפטר מהרצון. זאת אומרת, אני רוצה למלא את הרצון באשר הוא. בסדר? טוב, תגיד, לאיפה זה מוביל אותנו לשלב הבא? שבן אדם, עכשיו, שבן אדם אומר לעצמו, מה האמת? האם באמת זה חסר? תסתכלו, אתה רואה את השולחן? יש שלב, תרכז גם אתה, אתה רואה את השולחן? תסתכל, בונה. מה זה? מה זה? עכשיו יבוא יום, שאתה תבין שאתה מרגיש רע מזה שאתה רואה פה שולחן. אז אתה תגיד לעצמך, האם באמת זה שולחן? ואז אתה תגיד לעצמך, ומה זה שולחן? שולחן זה לא פיל ולא זה ולא זה ולא זה. אז אני אומר לך, רגע, זה באמת לא פיל. אתה מבין? וכשאתה לא תדע, אז השתחררת. הבנת? ואז תשאל אותי, רגע, ואם אני לא אדע, איך אני אלך לצלם? לא. אני בעצם שאני אבין את ההגיעה. אני מצליח להבין אותך, הנקודה... סיימת את הסיפור, אני לא אמצע. סליחה. אני כאילו בא להגיד שיש שלב שאתה באמת שואל. אתה אומר, רגע, זה באמת לא מה שאני חושב שהוא לא? הוא באמת יש בזה חיסרון? אוקיי. אני יכול להבין את זה מזווית מסוימת שכל כאילו למחיש אותה. אם אנחנו מדברים שאתה כמו בחלום, שהחלום נמצא בשום מקום, והכל בתוך הזה, כאילו, יש בתוך החלום מרווח של זמן, נכון? אבל אם אנחנו מסתכלים, בתוך החלום הוא לא קיים, המרווח של הנקודה. אז נכון, כל הדברים מתרחשים אותו, אין עבר, אין עתיד, אין הווה, כאילו הכל באותו זמן. כשאתה תתבונן על זה, תקשיב. אבל זה עמדה שכלית. תקשיב, בדיוק מה זה, כשאתה רואה על השולחן מיץ, ואתה רוצה לשתות לו, מה נשתה את זה, את זה או את זה, אתה כאילו רואה את זה, נכון? אתה מבין? אז כשאתה אומר שאתה בחלום, אתה רואה את זה, אתה כאילו רואה את ה... אתה כאילו רואה שאתה אשכרה בחלום, אתה כאילו משהו רואה? לא, אני רואה, זה כאילו אני פה עכשיו, אז אני צריך כאילו רואה. בסדר, אני אומר, אבל בחוויה,
שזה יהיה מוחשי. הסברתי לך, קודם כל זה מתחיל, למה אני רוצה ללכת לסרט? אחר כך זה הולך, למה אני רוצה להרגיש טוב? עד שזה מגיע, למה אני רוצה משהו? כי אני חושב שזה חסר. האם מחויב שזה חסר? ולמה אני חווה שזה חסר? כי זה מה שאני מרגיש. נכון? למה בן אדם חווה שזה חסר, תעצור? למה אני חווה שזה חסר? כי הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל זה מה שאני מרגיש. אני מרגיש שזה יש בו חיסרון. אני מרגיש שזה לא אני. אני מרגיש שאני לא מושלם. אם להוא יש משהו אחר, ואני, נגיד לדוגמה, שעכשיו נגיד, אתה חסר לך משהו. אתה אומר, מה חסר? מה שיש להוא. מיכה, מה זאת אומרת? חסר לך את מה שיש להוא, אבל זה אתה. אתה אומר, מה זאת אומרת? זה אני, אבל זה לא אני. אבל אני לא מרגיש שזה אני. אתה מאמין למה שאתה מרגיש, אז תישאר בצמצום שלך. אבל אם תגיד, רגע, מי אמר שמה שאני מרגיש זה נכון? אולי למרות שאני מרגיש שזה אני וזה לא אני, אולי זה אני בכל זאת. לאיפה זה יוציא אותך? ללא יודע, ולא יודע ממילא, אתה על אוטומט עובר להיות הכל. כי אם אתה לא יודע, אז זה משחרר אותך מהחוויה שאתה זה לא הוא. כי אם אתה באמת לא עכשיו. ואז ממילא נעלם לך הרצון, ואז אתה חוזר לפה, ואתה שואל, איך אני חוזר לפה? בדיוק באותה צורה שנוצר העולם. אז אתה חוזר לפה, ואז אתה נותן. בדיוק בצורה שבאת, אבל זה שם. בדיוק בצורה שבאת. אבל להאמין למה שמרגיש. ואיך אני מגיע לזה? לא, אבל תקלטו, זה דבר. אבל תקלטו, רגע. בדיוק באותה צורה שבאת לפה. איך תחזור לפה כמו שהגעת לנו. אבל תסתכלו, אבל תקלטו. זה לא דבר קטן. אני מסביר לכם ברצינות. הבן אדם עומד ליד השולחן ולא מבין מה זה שולחן. מה? זה לא כאילו בסיפור. לא, גם כשאתה לוקח סמים, עדיין יש לך תחושות, חוויות, רגשות, כל שם. תקשיב, גם כשאתה לוקח סמים, עדיין יש לך תחושות, רגשות, חוויות. עכשיו תראו. דור לכם. לא, זה משהו שונות בעשרתים. בסדר, בסדר. אתה רואה זה להתכחש את הרגשות שלך? אני רוצה, אני אמרתי להתכחש. אתה אומר שמה שאתה מרגיש זה לא נכון לצמצום. תלמד. אני לא אמרתי להתכחש. אמרתי, אל תתכחש לרגשות שלך, תבדוק בתורך, האם אני באמת מרגיש שזה ככה? אתה, לא, אתה תגלה את הרגש שלא יודע שזה ככה. אבל יש בזה גם... רגע, תעצור. אני לא אמרתי תתכחש למה שאתה מרגיש, אמרתי תבדוק מה אתה מרגיש. אבל זה נקודה. ואז אתה תגלה את המקום בתורך שאתה מרגיש את הכלום. זה הפרק בספר, זה הפרק בספר שמסביר למה לא להתכחש לרגשות. זה הפרק שמסביר למה לא להתכחש. כי אם אתה לא תתכחש לרגשות שלך, אתה בסוף לא תרגיש שום רצון מוגדר. אני לא אמרתי להתכחש. אמרתי, תוק, האם באמת אני מרגיש שזה ככה? אמר שאנחנו בעצם מתכחשים לעמוק. לרגש שאומר, אני לא יודע. אתה מתכחש, אתה אומר, לא, זה, ברור, לא. זה שאני מרגיש, אני לא יודע, זה סתם. אני יודע, אני יודע. מה אתה יודע? אולי אתה לא יודע. אבל אני לא מרגיש שאני לא יודע. אני לא מרגיש שיש כל אחד. רגע, מה הבנת? הבאתי שאם אתה חופר עמוק ברגשות, ברגש עצמו, אתה שואל את עצמך מה באמת אני מרגיש, אתה הגיע בסוף לאיזה רגש שאתה לא יודע, אז לא אומר שאתה מתייחש לרגש, אתה בודק את הרגש הזה לעומק. לא, אתה מבטא את המקום הרגשי בתוכך. אני אקרא לזה ההרגש האלוהי, בסדר? אתה פתאום מרגיש שאתה אלוהים. זאת אומרת, זה לא באמת שאתה מרגיש את אלוהים, אחר כך כשאתה אצלנו אומרים הוא הרגיש שהוא אלוהים. אבל אתה פשוט מרגיש את אלוהים עצמו. אתה לא שאתה יודע שאתה מרגיש את האלוהים. אתה פשוט הופך לכלום. אז בעצם הפכת להיות אלוהים. זה לא מכירה, כיוון שאתה יודע שאתה לא מרגיש את זה. אם תיקח את כל הרגשות שלך, אני תשאל לך, מה עומד מאחורי הרגשות? מה באמת אני מרגיש? בסוף תגיע, בסוף לא תרגיש יותר שום. בסוף תגיד, אני מרגיש את הקיום של עצמי. הרגש הכי בסיסי זה הרגש של הקיום העצמי. אז תדאוג, מה יש לפניו? אין הרגש של קיום עצמי, ואם אין רגש של קיום עצמי, אז אין קיום עצמי. כי הקיום העצמי זה הרגש של הקיום עצמי. זה שלא לא רגש, זה חשוב, לא שיברח לי, באמת. אני כאילו, אני... ואם תהיה פרק שמה זה רגש, זה לא חשוב, אני רוצה לבצעות, באמת. אני מגיע לקטע שפתאום אני כאילו שתעשה מביטציות ומביטה פעם כל הדברים האלה, אתה מגיע לעצמי. אתה מגיע לעצמי. כאילו זה הדבר האחרון, התחושה כאילו של העצמיות, אני קורא לזה. אתה מסתכל בזה, וזה ממש, אתה זק. זה כאילו, זה משהו שאתה... סגור עליו. סגור עליו. אתה אומר, אם אני מסתכל עוד, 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 עוד,